כל אחת מהמצוות שאנחנו מקיימים, אם זה הנחת תפילין, לבישת ציצית, שמירת שבת, נתינת צדקה וכך הלאה, כל אחת מהמצוות הללו היא נקראת בשם גרעין, בשם זרע. כמו גרעין של פרי או זרע של תבואה ששמים בתוך האדמה, בגרעין עצמו יש כוח אינסופי. שלכן בגרעין אחד אפשר להפיק אינסוף תבואה. כי מכל גרעין צומח אילן שלם, שבו יש המון פירות, ובכל אחד מהפירות יש ריבוי גרעינים, שמכל אחד מהם ניתן להצמיח עוד ועוד אילנות, עד אין סוף ממש. רק מה? צריך שהגרעין הוא יונח בתוך מקום שבאמת יכול לקלוט אותו בתוכו. אם ישימו את הגרעין בתוך חצץ או חול גס שלא ראוי לזריעה, לא תצא מזה שום צמיחה, שום נביטה. כך גם כן המצוות. בשביל שכל אחת מהמצוות יתגלה אור אינסוף ממש, שכוח האינסוף שגנוז בתוך המצווה, צריך שהמצווה תיזרע ותהיה נטועה בתוך אדמה פוריה. ומה זו האדמה פוריה? הנשמות של עם ישראל.